די. רגע, אתם חייבים לי כסף. אתה בגובה של לילה לא באסקימו לימון, תצא בבקשה. זה לא אסקימו לימון פה? לא, זה לא אסקימו לימון ותצא בבקשה באולפן. כמה כוסיות, כמה כוסיות. אוקיי, יהודה, אני מבקש ממך לצאת באולפן. רגע, אתם לא רוצים את הבדיחה שתפוסים את המנוש? בדיחה שתפוצצתם את המנוש. בדיחה שתפוצץ, אוקיי, חיקוי של אביבית מהאח הגדול. אוקיי, בבקשה, חיקוי של אביבית מהאח הגדול, בואו נראה. צבי! בדיחה שנייה שתפוצץ את המנוש. כן, בבקשה. אוקיי, חיקוי של מאיר איינשטיין. כמה מפתיע? חדש, מאיר איינשטיין? כן? נשרף. מאיר איינשטיין שנשרף לו השיער. כן, כן. מאיר איינשטיין שנשרף לו השיער. בואו נראה מלאכת מחשבת. מה הבדיחה הבאה בבקשה? בדיחה שלישית שתפתח את המנוש? כן, בדיחה שלישית, בבקשה. מאיר איינשטיין מפוצץ חתקון. בבקשה, בואו נראה את זה. מאיר איינשטיין מפוצץ פצעון, באמת מלאכת מחשבת. בואו נראה. בדיחה אחרונה? כן, בבקשה. חיקוי של יהודה רץ אחרי האוטובוס. יהודה שרץ אחרי אוטובוס והוא מאחר לו, בבקשה. תודה ענקית לכוכב הכי גדול. כולכם מוזמנים להיכנס לתוך הפייסבוק שלנו ולאתר ערוץ הספורט. ועכשיו תודה ענקית והרבה כבוד לאבי סימבני.